קהל קדוש, ראשון לציון, ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. הערב לרפואת ענת, שון שובל בת אמיליה מרים, תהיה לרפואה וחיים אמן. קהל קדוש, ראשון, בשיעור השלישי שלי הערב הייתי במודיעין והייתי פה אצל משפחה יקרה פה בנחלת ועכשיו פה איתכם. אני ככה רוצה לדבר על נושא מאוד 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 יקר לליבי, מאוד חשוב לי, נושא שאני חושב שהוא נצרך, הוא חובה. בעזרת השם אני אתן לכם את השיעור הזה, אתמצת לכם את כל מה שאני הכנתי. אני מקווה שנתחזק מכאן ונצא מכאן מחוזקים, והרבה הרבה הרבה יותר, הרבה יותר אוהבים אחד את השני, והרבה יותר מכבדים אחד את השני. קהל קדוש, ראשון לציון, אנחנו בימים קשים בעם ישראל, בימים לא פשוטים בעם ישראל, בימים שאני אומר את זה, ואני אומר את זה בצער גדול, בימים שאיבדנו צלם אנוש, איבדנו צלם אלוקים. בשיעור הזה לפחות ננסה להציל את עצמנו מהזוועות שאליהם הגענו ורואים אנחנו יום יום בטלפונים, במסכים, בארץ שלנו, הקדושה. אני רוצה לומר לכם ככה משהו. אנחנו נלמד ביחד משהו שבעזרת השם אני מקווה שנצא מכאן שונים, נצא מכאן טובים. לפחות לשם כך הגעתי לכאן היום. על מה אני מדבר? אנחנו כולם, ברוך השם, רואים מה קורה בעם שלנו. אנחנו רואים את כמות הרציחות, את כמות הבגידות, את כמות האלימות, את כמות העבריינות, את כמות הפשיעה, את כמות הבכי והדמעות. אנחנו רואים ולא עיוורים לזה. רק אנחנו, לצערי, רואים ומתעלמים מזה. היום בשיעור שלי כאן אני רוצה לגרום לכם לא להתעלם מזה. מה זה יהודי? יהודי, הגמרא אומרת, כל אשר יקר לו עמו, מה שיקר לעם שלו, בזה הוא יקר לקדוש ברוך הוא. מה יקר לעם שלי? יקר לי, אתה יקר להשם. אנחנו עם אחד, ועם אחד שלצערי כזה משוסע, כזה מפולג, כזה שונא זה את זה, כזה עוין זה לזה, כזה אויב זה לזה, שאנשים פה היום גועל נפש, מתגאים אחד על השני, דורך על החבר שלו, הוא מתנשא עליו. אנחנו רואים היום, לצערי, תת מוסר אחד גדול. איפה כל זה כתוב? יש גמרא בסוטה ממתת עמוד ב'. הגמרא כותבת ככה, בדור שבא בו משיח, בעקבתה דמשיכה, חוצפה יסגה. מה הכוונה חוצפה יסגה? החוצפה תתרבה. החוצפה תגיע לדרגות שלא היו נראים כמוה. קהל קדוש, ראשון, אני לא יודע בני כמה אתם רובכם פה, אבל הרוב פה בחוץ יושבים צעירים, גם פה בפנים צעירים. אבא שיהיה בריא עד 120 צעיר בנפשו, וגם בגילו. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה לקחת את הדור הזה של האבא הזה, ואת הדור של הבן שלו. לא הוא ספציפית והבן שלו, אלא את הדור. אף פעם, אם אני הייתי אומר לדור הזה, או מראה לדור הזה תמונות ממה שיש היום, הם לא היו מאמינים שזה קיים. התמונות שיש היום בחוץ לא היו קיימות לפני 20-30 שנה. חוצפה כזאת לא הייתה קיימת. היום שלחו לי סרטון של בחור באמצע צומת, יוצא מהאוטו, דופק למישהו את השמשה הקדמית, ומתחיל לקפקף אותו כפות, אדם מבוגר, לא משנה לאיזה זרם הוא שייך, לאיזה קהילה הוא שייך, לאיזה גוש הוא שייך, לצאת מתוך האוטו, לעלות כמו בהמה על שמשה קדמית, לתת כפות לאדם שהוא יושב בתוך האוטו, להרביץ לו מכות, איפה זה היה נשמע דבר כזה? לא היה נשמע דבר כזה. צעיר נותן מכות למבוגר, צעיר מקלל מבוגר, צעיר מקפקף מבוגר. זה דברים שלפני 20-30 שנה
לא היינו חולמים עליהם, לא היינו חושבים עליהם שקיימים. בחור מבוגר עומד בתור, אז צעיר אומר לו, סע לי מהעיניים, לא אכפת לי מה יש לך, פטור מתור, פטור לא מתור, אני אפטור אותך מהחיים. מה זה הדבר הזה? אנחנו היינו לא בני תורה, חילוניים גמורים, אבל היה עוד עובר אדם מבוגר, היינו עושים לו כבוד. היה עוד אדם עומד בתור מבוגר, אני לפני, חיכיתי לפני, נותן לו לעבור. איבדנו את הדבר הזה שנקרא והדרת פני זקן, מפני שיבה תקום. בן אדם, עכשיו יראו לי איזה סרטון, בן אדם ישב על הכיסא, קם רגע מהכיסא, הלך לאיזה קולר או לאיזה קיוסק לקנות מים, חזר לכיסא שלו, התיישב שם אדם זקן, חיכה לתור שלו. אומר לו, הצעיר החצוף הזה, תקום, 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 תקום מהכיסא, אני ישבתי כאן, חס ושלום, אנחנו היינו, גם אם היינו קמים, יושבים ולא קמים, היה בזקן, היינו קמים, נותנים לו לשבת. היום מקים אותו, מקלל אותו, מרביץ לו. איזה חוצפה. הייתה פעם חוצפה כזאת? זה דור שבא בו משיח. לכן אומרים רבותינו, עם כל הכאב של מה שרואים היום, עם כל הצער של מה שאתה רואה היום, עם כל העצבות של מה שאתה רואה היום שקורה, צריך גם מצד שני לשמוח. למה לשמוח? אם ראינו דור כזה שיש כזו חוצפה, סימן שבא בו משיח. אתם יודעים, אתם פה הרוב צעירים, אני כן רואה פה אנשים שהם אבות לילדים, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אם לא נעצור את ההתנהגות שלנו עכשיו, אם לא נשנה את ההתנהגות שלנו עכשיו, אני לא יודע לאן נגיע. אם זה לא הסוף, אם זה לא הקרקעית של הבושה, אם זה לא התחתית של הגועל נפש, אין לי מושג עוד לאן נגיע. אין לי מושג מה הגועל נפש הבא. כי כשאני רואה אנשים מבוגרים, יש לי אבא בן 60 פלוס, אני לא רוצה לחשוב מה יקרה אם אני ידע שמישהו ירים עליו יד. אני לא רוצה לחשוב איפה אני אמצא את עצמי. לחשוב, רבותיי, שכל אדם מבוגר יכול להיות אבא שלך, דוד שלך, סבא שלך. איבדנו צלם אלוקים. אתה עושה משהו, אתה פועל באיזה פעולה, תחשוב. יש שם מי שישלם על זה, יש שם מי שסובל בגלל זה. איפה היהדות שלנו? יהדות זה לב. היום חבר מתגאה על חבר, חבר מתנשא על חבר, חבר היום מתאכזר לחבר שלו. מה זה הדבר הזה? אני רוצה להגיד לכם, יש, ולצערי אני אומר, ראשון העיקרים, יש היום הרבה הרבה תת מוסר, הרבה הרבה עיבוד צלם אלוקים, ברמה שאני לא חשבתי שאי פעם אני אזכה לראות בעיניים שלי. אני מדבר על כל, על כל מה שקורה היום בחוץ. תראו לצורך העניין, אנשים היום נהיה להם קצת כסף. נהיה לו 20,000, 30,000, עבד, אסף, פותח קו, מלווה את זה בריבית, מלווה לחברים שלו, נותן לאנשים. אז יש לך קצת כסף, ברוך השם. נהיה לך קצת, ברוך השם. אז מה זה אומר? שצריך עכשיו לרמוס אחרים ולדרוס אחרים? יש לך קצת כסף. אז בגלל שיש לך, צריך לגמור את אלה שאין להם. נותן לחבר שלו 10,000 ברנטות של 20%, 30%, ועוד אומר, עושה איתו טובה, עושה איתו. גומרים פה אנשים. גומרים אחד את השני. אני רואה את הדור הזה הצעיר. אנחנו פעם הצלנו אנשים מהסמים. טיפלנו בהם, הבאנו להם אוכל, שתייה, גמילה. היום חברים מוכרים לחברים סמים. חבר מוכר לחבר אישון. גומרים אחד את השני. זה חברים. איך אומרת הגמרא? אויבי איש, אנשי ביתו. הכי מסוכנים הם אחד לשני, זה החברים הכי קרובים אליך. אלה שאתה חבר שלהם, אלה שאתה מטייל איתם, אלה שאתה מבלה איתם, אלה שאתה סומך עליהם, אלה שאתה מאמין בהם. זה לא גועל נפש? חבר מוכר לחבר סם? חבר רוצה להציל חבר עם סם? חבר מרחם על חבר עם סם? חבר אוהב חבר עם סם? זה גועל נפש. זה בושה וחרפה. אנשים חושבים שאין דין ואין דיין. אנשים חושבים יעשו מה שהם רוצים. צוחקים על העולם. מתבטחים על כולם. צ'יפס רואים את הכל. מה הוא מדבר שטויות? מי הוא שיגיד לי מה לעשות? מה הוא מבלבל את המוח? אין בעיה, בוא נחכה שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש. בוא נראה אם מה שעשית לאחרים לא ייפול אצלך.
רבותיי, העולם הזה גלגל. העולם הזה עגול. תזכרו את זה. מה שתעשה היום לאחרים יעשו מחר לך. ואם לא ראית את זה אצלך, יעשו את זה לילדים שלך. תזכרו את זה. לכל מי שמתעסק במה שאסור. תזכרו את זה, רבותיי. אני אומר לכם את זה. תזכרו את זה. אל תחשבו שהשיעור הזה הוא חס ושלום, השיעור הזה פה. הוא לא... אני אומר לכם. אני אומר לכם את זה. אני מתעסק עם הדור שלכם. אני מתעסק עם הנוער הזה. עם הדור, עם הגיל שלכם, 20, 30. אני אומר לכם, זה דור שלא רואה בעיניים. הם עושים מה שבא להם. אין להם דין ודיין. רבותיי, פה כל אחד יפגוש את הדין והדיין. כל אחד. תעשו רע, אתם תקבלו בסוף רע. תעשו טוב, אתם תקבלו בסוף טוב. מה זה, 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 זה חברים היום? זה, זה, זה חורבן הבית. חבר נותן לחבר הלוואה בריבית, זה חבר? זה אויב. חבר מוכר לחבר סמים, זה חבר? זה אויב. חבר לוקח את חבר למקומות אסורים, זה חבר? זה אויב. כל המחתי גדול מהורג. יש אנשים שעדיף היה להם למות מאשר לחיות בחטאים שהם חוטאים. הם מחר לא חיים עם זה. הם מתים מזה. ראשון, אנחנו בימים שאני יודע שכולכם מודעים לאיזה ימים אנחנו נמצאים. ימים שיש פה מלחמה על הדת והתורה בישראל. ימים שפה לא נלחמים לא על ימין ולא על שמאל. לא על ביבי ולא על אחמד טיבי. זה ימים שנלחמים פה רק על דבר אחד. האם תהיה פה יהדות או לא תהיה יהדות. זה מלחמה על אם תהיה פה דת ישראל או לא תהיה פה דת ישראל. ראשון, זו המלחמה. ומי שרוצה להיות בצד של דת ישראל, שלא יעמוד בהפגנות של הימין. מי שרוצה להיות בצד של דת ישראל, שיתנהג על פי תורת ישראל, על פי ציווי הקדוש ברוך הוא, וזה ילביש את אשתו בצנוע, את אחותו בצנוע, וידאג שאחותו תלך למקומות צנועים, עם מקומות טובים, עם מקומות ערכיים ומוסריים, ולא לשלוח את החברה שלך, או ללכת איתה, או את אחותך למקומות של זנות ועריות, וסמים ואלכוהול ומועדונים. בושה וחרפה. עם ישראל, ככה נראה? ככה נראה עם ישראל? ככה היו נראות האימהות שלנו, ראשון לציון? ככה היו נראות האימהות שלנו? הולכות למועדון, משתקרות, נוגעות בכל מה שבא, מה שעובר לידם. משתקרות, שטויות. אתה צריך להרים אותם מהרצפה עם שפחתלים. ככה נראית בת ישראל? סמרטטת על הרצפה שיקורה, זה כבוד, זה בושה. לאיזה דור הגענו? ראשון, טיפת כבוד לא נשאר לנו? עד כדי כך חוצפה יסגה? דור שאיבדנו צלם אנוש? דור שהכי קרובים הם אויבים הכי מסוכנים? השיעור הזה הוא קצת לעורר אותנו. אולי נתעורר קצת. אולי קצת נצא מכאן אנשים שונים. לא משונים, שונים. אולי קצת יותר טובים. אולי קצת יותר רחמנים. אתה פוגש את הדור הזה. דור שאין לו כבוד. אין לו ערך, אין לו מוסר. דור שהאלימות אצלו זה התורה שלו. דור שהבושה שלו זה הגאווה שלו. דור שלעשות רע זה נהיה הכי מבורך, הכי טוב. אין לב. כמה בראשון לציון לאחרונה, הורים קברו פה ילדים. כמה, בראשון אני הייתי, של הורים שקברו ילדים. אחד מאיזה תאונת דרכים, השני התאבד מחובות, השלישי מסיבות כאלה ואחרות, הרביעי מסמים, חמישי ממנת יתר. כל הסיבות של זה, זה חברה. זה מכר לו, זה הלווה לו, זה אמר לו תן גס תהיה גבר, זה אמר לו קח תנסה, זה אמר לו תעשה, זה החברים שלנו היום, זה הדור שיש היום. במקום ללכת למקום של תורה, למקום של קדושה, לשיעור תורה, לשיעור מוסר, לבוא הביתה עם כיבוד הורים, לבוא הביתה עם ערכים, לבוא לחבר עם מוסר, עם להיות נאמן, ללמוד מה זה נאמנות, מה זה קדושה, מה זה טהרה, מאבדים צלם אלוקים. אני לא נפלתי עליכם סתם, אני לא מכיר אתכם, אתם נשמות טובות ודאי לי. אבל אני פוגש את הפרצופים האלה, את הדור הזה. אני פוגש את הגילאים האלה, את השפעת הזו.
את הכל אחד הזה שחושב שהוא האלוהים של עצמו, שאין לו דין ודיין, אין מי שיכתיב לו, הכל מותר לו, הכל טוב, אני עושה מה בא לי, איש באמונתו יחיה, איש מעשיו יעשה. לא, זה לא, זה לא ככה, ראשון. זה לא ככה, אין גלות. מחר זה יחזור אליך. מחר זה, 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 אתה תענש על זה. מחר מישהו ישלם על זה. תמיד תחשבו, האיש המבוגר הזה יכול להיות אבא שלי. האיש הזה יכול להיות הסבא שלי. האיש הזה יכול להיות דוד שלי. זה יכול להיות מחר אני, שאני אהיה מבוגר יותר. לאיש הזה יש ילדים בבית. אנחנו לא חושבים מה שאנחנו עושים. תאוות הכסף, תאוות הבצע, תאוות הממון, תאוות הכבוד. מכרנו את היהדות שלנו. היום להיות אכזר זה להיות מבורך. היום להיות אכזרי זה להיות מבורך. הוא מרגיש שהוא מבורך. הוא מרגיש שעדיף להיות היום עבריין. זה כבוד. עדיף להביא כמה עשרות אלפים ושיהיה לי הכל. ולא אכפת לי מה השארתי את אחרים. רבותיי, יהודי אדם נמדד בשלושה דברים. בכיסו, בכוסו ובכעסו. אומרת המשנה באבות, מה זה בכיסו? בכיסו זה מה שבכיס שלך. זה מאיפה שאתה התפרנסת ולאן שאת הכסף שלך בזבזת. בזה אתה נמדד. מאיפה קיבלת את הממון ולאיפה שמת את הממון. מאיפה קיבלת? שם אומר אתה נמדד ביהדות שלך. ממה השגת את הכסף? שם אתה נמדד ביהדות שלך. מאיפה השגת את הממון הזה? שם אתה נמדד ביהדות שלך. מאיפה יש לך את הממון הזה? שם אתה נמדד ביהדות שלך. השגת את זה בכשרות, השגת את זה ביתר, בכבוד, בנחת, בעזרת השם גם בשפע. השגת את זה, מאיפה שהשגת את זה? שם ביהדות שלך נמדדת. לא רק מאיפה שהשגת, גם באיפה שהשקעת, איפה ששמת, איפה השקעת את הכסף שלך, איפה אתה משקיע? שם נמדדת היהדות שלך. אתה משקיע במה? בסמים? במה אתה משקיע? בזנות? במה אתה משקיע? בהופעות? במה אתה משקיע? בשטויות? במה אתה משקיע? שם אתה נמדד כמה יהודי אתה. הנה פה מי שארגן את השיעור הזה, המתוקים, במה השקיעו? השקיעו בשיעור תורה. הזמינו את כולכם לשיעור תורה, לשמוע קצת דברי תורה בימים הקשים האלה, הלא פשוטים האלה, מלאי דם ושנאה וצרות ואיסורים. במה השקיעו? בדברים הטובים. לחשוב, במה אדם משקיע, זה היהדות שלו. תזכרו, אדם נמדד בשלושה דברים. בכוסו, בכיסו ובכעסו. כיסו, מאיפה אתה מביא את הממון שלך ולאן אתה שם אותו. בכוסו, מה זה נמדד בכוסו? מי יכול להגיד לי מה זה נמדד בכוסו? במה? אמרה פה מישהי שאתה שיקור. נכון, זה הפשט הפשוט. אדם נמדד בכוסו. מה זה בכוסו? אתה נותן לו קצת לשתות, מה שהוא מתחיל לדבר זה מה שהנפש שלו. אני מכיר אנשים, כשהם שותים, אז הם פתאום נפתח להם הלב. הם יותר אוהבים, יותר מרחמים, יותר ויותר ויותר. למה? שם הוא נמדד בכוס שלו. שותה יין, יוצא, סוד. יין גימטריה 70, סוד גימטריה 70. שותה שחר, יוצא סודות. אבל הפשט הזה זה פשט הפשוט. זה בכוסו פשט הפשוט. מה הפשט האמת? מה זה בכוסו? מי יודע להגיד לי? מה זה כוסו? יפה מאוד צדיק. זה אחד התשובות. בכמה הוא מילא לעצמו וכמה יחסיר מאחרים. כמה אדם מזג לעצמו, כמה מזג לאחרים. הכוונה הכנסת אורחים. בכוסו, ממלא כוסות לאנשים. משקיע אחרים, נותן להם, שיהיה להם לרוויה. זה גם תשובה אחת. מה התשובה? שאלה אני מכוון. מה הכוונה נמדד בכוסו? מה? אהבת אחר, יפה. יפה, יש עוד תשובות צדיקים. ראשון, מה זה בכוסו? כמה הוא עשה בשביל הכוס? מה זאת אומרת? דוקטור גוגל מתקשר. יפה, תשובה יפה. מה התשובה שאני רוצה להגיע אליה? בשלושה דברים נמדד האדם. בכוסו, כיסו, כעסו. על כיסו כבר דיברנו. מה זה כוסו? אתה בא לשיעורים שלי הרבה, אתה צריך לדעת את התשובות, לא? מה זה כוסו? איך? הענבה שלו, יפה. יפה מאוד, יפה מאוד. מה זה עוד כוסו?
איך שהוא מתנהג עם אשתו, היא אמרה. מי אמר את זה? את הכי קרובה לתשובה שרציתי להגיד. יפה, את הכי קרובה לתשובה. נוק שלושת מכהן. בשלושה דברים אלו, וכוסו, כיסו, כעסו. כוסו מה זה? איפה שוברים את הכוס? בחופה. למה שוברים את הכוס? ברית נישואים. לזכר חורבן הבית. אומרים רבותינו, נמדד האדם במה? בכוסו. מה זה בכוסו? בכמה הוא מוכן לעשות למען בניית הבית. כשאתה שובר כוס בחתונה, אתה שובר כוס לזכר חורבן הבית. שלמה? מתי עושים את זה? בזמן שאדם בעצם בונה בית. הוא מתחתן, אז הוא בונה בית. אז מה הוא שובר? הוא שובר את הכוס לזכר חורבן הבית. שמה שידע שהוא עכשיו הולך לבנות חיים חדשים. זאת אומרת, שנאמר כוסו, זה כמה בנית בתים ולא החרבת אותם. אם אתה מחריב בתים לאנשים, אתה נפלת בכוסו. על מה שוברים את הכוס? לזכר חורבן הבית. אז ברגע שאתה מחריב בית של החבר, הורס את הבית של השכן, אתה מתקשר מלשין על החבר שלך שבנה עכשיו מחסן בחצר. אז מה אתה? אתה נמדד בכוסו. הכוס שלך היא תשתה רעל, היה עדיף לך. למה? אתה היית אמור עכשיו להיות אחד ששובר את הכוס לזכר החורבן. מה קרה בחורבן? שנאת חינם. כעסו אחד על השני, הלשינו אחד על השני, לא נהגו בכבוד אחד על השני. ובזה נחרב הבית. עכשיו אתה נמדד בכוס שלך. שברת כוס? למה שברת? לזכר החורבן. מה עכשיו אדם עושה בחופה? בונה בית חדש. בונה את הבית שלו. מכוון לבנות הבית שיתקיים הבית הקדוש אצלו. לכן, אנשים שבונים אחד את השני, הורסים אחד לשני, תדעו לכם, אם אתה בונה לחבר שלך, אתה נמדד בכוס הזו. אם אתה הורס לחבר שלך, אתה נפלת בכוס הזו. ומי שנופל בכוס הזו, עתיד ליפול בחיים שלו. תזכרו את זה. מה זה בכיסו, כוסו, כעסו? מה זה בכעסו? פשט. על מה? שאתה כעסן? לא. הלאה, מה זה בכעסו? איך הוא נמדד בכעס שלו לכלפי האחרים או למשפחתו? זאת אומרת, אם הוא כועס יותר או כועס פחות? למשפחתו, לאישה שלו. לאישה שלו? אם כבר אתה התחלת עם זה, אז נראה לי אנחנו בתוך הגלגול הזה. זה תשובה אחת. מתי שהוא כועס, מה יוצא ממנו בכעס שלו? יש אנשים כועסים, יוצא מהם מפלצות. אחרי זה הוא חוזר להיות בן אדם רגיל. אבל שהוא כעס, יוצא ממנו מפלצת. לכן מה כתוב? יפה מאוד. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. דו לכם. דו לכם. דו לכם, צדיקות. במיוחד נשים, אתם צדיקות, תדעו לכם. אף פעם אל תביאו את עצמכם, ולא את הבן זוג, את הבעל שלכם, אף פעם אל תביאו אותו לידי כעס. אף פעם אל תביאו אותו. תנסו תמיד שלא יכעס. אל תיכעסו. למה? הגמרא אומרת פשיטה. כל מיני גיהנום שולטים בו במי? בכעסן. אני ישבתי עם אנשים שישבו בצוהר. ביקרתי אנשים שהיו בצוהר. שאלתי אותו, תגיד לי, למה אתה ישבת? אמר לי את הסיבה. אמרתי לו, שאלה שנייה אני יש לי עליך. תגיד לי את האמת. אמיתי תגיד לי. אמיתי, אל תשקר, תגיד את האמת. אבל כמו שיש, אני אקבל כל תשובה. אומר לי, שעשית את מה שעשית, התכוונת לזה? אמר לי, בי נשבעתי? לא. אמרתי לו, אז איך הגעת לזה? אומר לי, אני נשבע לך שעד היום אני לא זוכר איך הגעתי לזה. זה לא הייתי אני. תשובה של כולם, זה לא הייתי אני. אז מי זה היה? אומר לו, זה השטן נכנס בי. השטן נכנס בי. תראו מה כותבת הגמרא. כל הכועס, כל מיני גיהנום, שולטים בו. מה יש בגיהנום? מי מביא אותך לגיהנום? השטן. מתי שאדם כועס, מה נהיה הפרצוף שלו? באיזה צבע? אש, אדום. אדום, נהיה אדום, הוא נהיה מדמם, ומרוב שהוא נהיה מדמם, השטן עכשיו בוער בו, והפעולות שהוא עושה זה כבר לא הוא. זה השטן עושה. אבל אם הגיל הכעס יורד? אם הגיל הכעס יורד, כי נהיים עייפים. אתה כבר עייף מלכוס. אין לך כבר את הכוח לכעוס, אתה כבר עייף. אתה גם מבין שאם עכשיו אני אכעס... כאילו לומדים, לא לכעוס. לומדים שאם אני אכעס טיפה, אז אני אגיע לבית חולים עם דום לב. אין צורך. זה השתבח שמולד. יש אנשים כל החיים כעסו, הגיעו לבית חולים, הפסיקו לכעוס. אמר לו, רופא, מה שינה אותך? אמר לו, אתה.
אמר לו, אתה שינית אותי. אמר לו, איך? אומר, מה שאלף שיעורי תורה לא עשו, אתה דוקטור עשית. אומר, איך? אמרת לי, שמונים שלי כוס, אני אחזור לכאן עוד פעם, אם בכלל. רבותיי, אדם נמדד בכעסו. מה זה בכעסו? אומרים רבותינו במשנה, מה זה בכעסו? זה כמו שאמרו פה הצדיקות, והצדיק הזה אמר. אבל מה הסוד? מה זה בכעסו? מי יגע בנקודה? מה זה כעסו? מה הכוונה כעסו? אדם נמדד על מה הוא כועס. מותר לכעוס, יש דברים שמותר לכעוס. השאלה על מה כעסת. לצורך העניין. לצורך העניין. איך, איך? לא, נגיד כעס הפנים מותר. אתה כועס על הבן שלך, מותר כעס הפנים. אתה לא באמת כועס, אתה רק מראה לו פנים כועסות. אבל על מה כן מותר לכעוס? על מה כן מותר לכעוס? על הבנקים. או, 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 או. מה אמרנו? האדם נמדד בכיסו, כוסו, כעסו. יש כאלה בכיס שלהם במה משקיעים, ויש כאלה לכיס שלהם מה מכניסים. כשר או לא כשר. יש כוסו, כמו שאמרנו, ויש כעסו. כשאדם רואה שזועקים על התורה, וזה כואב לך ואתה כועס, זה כעס שהקדוש ברוך הוא שמח בך. שחס ושלום עכשיו יש הרבה אנשים, הם כועסים. על מה הם כועסים? שרת לו טיפת הטמבון. מה זה מראה שהנפש שלו, מה אוהבת? את האוטו, את הטמבון שלו. לצורך העניין עכשיו, היה לו פה איזה כוסית של ערק, בא, הבן שלו שפך לו, איך הוא כועס עליו? ידיים שמאליות, מה זה? הכוסית של אבא, הכוסית האחרונה שלי, הוא עוד שנייה הורג את הילד. למה? בלי כוונה שפך לו. אתה רואה שיש לו תאווה לערק ערק. בן פורת יוסף, נהיה דודו פרוק. הוא, יש לו, השתבח שמו לה, תאווה לערק. על מי דחגיסה? מצד שני, אתה רואה אדם, על מה הוא כועס? ביזוי תלמידי חכמים. הוא כועס שהדור הזה נראה ככה. הוא כועס על זה שאנשים רוצים לשרוף את התורה. כל מה שפוגע בתורה ובהשם הוא כועס. מפה אדם נמדד. בכוסו, בכיסו או בכעסו. במה אתה נמדד? בכמה אהבת השם יש לך. בכמה אהבת התורה יש לך. בכמה אהבת ישראל יש לך. בכמה אתה אוהב להשקיע בדבר האמיתי התורה. זה שכתוב כיסו, כוסו וכעסו. כיס, בוא נראה איך הרווחת. הרווחת כשר או השארת אנשים עניים? השארת את עם ישראל פצוע או השתבח שמולד, עבדת בצורה מכובדת? השקעת את הכסף באיכס או בתורה? זה כיסו. כוסו אמרנו, כמה אתה כואב לך על החורבן, כמה בתים אתה בונה, כמה בתים אתה הפסקת להחריב. וכעסו, אתה כועס שככה פוגעים בתורה, ככה פוגעים בבנות ישראל, אתה כועס שרומסים את התורה, או שאתה כועס שנוגעים לך בדברים שלך. זו השאלה. כוסו, כיסו, כעסו. כמה אהבת השם ותורה יש לך? לכן, רבותיי, ראשון היקרים, אני רוצה שמהשיעור הזה תיקחו ביותר, כמה שיותר, את המוסר הזה שעליו דיברנו כאן היום. על, אל תהיו חצופים, אל תהיו עזי פנים, אל תהיו כאלה שהורסים ל... ומחריבים את. תהיו כאלה שבונים ל... ובונים את. תהיו מאלה שבונים. אנחנו בתפילה אומרים, בונה ירושלים. מה זה בונה ירושלים? מי יודע? מה זה בונה ירושלים? מי? בית המקדש הבא. מה זה בונה ירושלים? כתוב, יבנה ירושלים. מה, אני בונה? ברוך, אתה... לוקם, בונה ירושלים. מה זה בונה ירושלים? מה, אני בונה את ירושלים? אומרת הגמרא, במעשים הטובים שלך, אתה בונה את ירושלים. אם אתה עושה מעשים טובים, אתה בונה ירושלים. אם אתה עושה מעשים רעים, אתה ממחריבי ירושלים. מה אומרים בחופה? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. מישהו פעם מתמקד בפסוק הזה? מה זה אומר? מה זה אומר? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, מה הכוונה? מה? צד ימין זה הכוח של האדם. יפה מאוד. אם שוכחים את ירושלים, מה שוכחים? את הכוח של העם היהודי. נכון? יפה מאוד. הלאה. אז יפה, אם אשכח ירושלים, אשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי. מה הכוונה? מה זה תדבק לשוני לחיקי? הלשון לחיק. שאתה לא תדבר יותר
יפה מאוד. מה, מה, מה עוד התשובות? לשון הרע. אז ראיתם את זה ברב גוגל? מה? לא. מה זה תדבק לשוני לחיקי? תדבק לשוני לחיקי, הם לא אסקרחי. זאת אומרת... אם אני אשכח את ירושלים, אז הלשון שתדבק. ביד זה בטוח. למרוקאים, חושבים לשון... מה זה, השתבח שם עולד. מה זה, חשבתי שאנשים פה רגועות, זה... גלה פה אנשים קרימינליות. אבל התחלה הייתה נכונה. התחלה תמיד נכונה. שאלה איך הסוף. הלאה, אני אתן לכם כמה שניות תשובות. רבותיי, אם אשכח ירושלים, תשכח ימיני. אם אני שוכח את ירושלים, הכוח שלי ישתכח, כי ירושלים זה, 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 זה הקודש. אם אני אשכח מהקודש, שכחתי מהכוח שלי, של מה זה להיות יהודי. כן? תדבק לשוני לחיקי, אם לא, אזכרך. מה הכוונה? אם חס ושלום אני אשכח את המטרה שלי בתור להיות עם בעולם, אם אני אשכח את המטרה של מה זה להיות יהודי, זה להיות קדוש, אם אני אשכח את התכלית שלי שזה לבנות את בית המקדש, אז שאני אהיה חס ושלום, חס ושלום, בגדר אילם. זה הכוונה. שאם אני חס ושלום יבוא לדבר שטויות, או יבוא להגיד שטויות, או יבוא לשיר שירים בטלים, או לשיר זוועה שהיום יש בשירים, או אני אתחיל לשיר את כל השירים שהיום הכותבים כותבים, המלחינים מלחינים, והזמרים שרים, אם אני אתנהג ככה בכזו זוועה, שאני לא אזכה לראות את ירושלים, כי אני לא ראוי לזה, כי אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מה הכוונה? כל אחד פה צריך לראות את ירושלים על ראש שמחתו. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מה צריכה להיות השמחה של כל יהודי? להעלות את ירושלים על ראש שמחתו. כל אחד צריך להגיע לדרגה שמה שחשוב לי זה הקדושה, זה הקודש, זה התורה, זה ירושלים. לכן אנחנו מה אנחנו מסיימים? על ראש שמחתי? איך ההמשך? אין המשך, אלא אתם שוגעים. ואז הוא שובר את הכוס. זה שנאמר כוסו כיסו כעסו. איך מגיעים? יש פה הרבה רווקים שהתרגלו. איך מגיעים לזה ראשון לציון? בשביל להגיע לדרגה הזאת, אני רוצה להגיד לכם, בשביל להגיע לדרגה הזאת, של להיות אדם ראוי, אדם צדיק, אדם אהוב אצל השם, אדם אהוב למטה, אדם נחמד לבריות, טוב לשמיים, צריך לדעת, זה בדיוק השיעור שדיברנו היום. זה אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. איך עושים את זה? מפסיקים להחריב בתים של אחרים. מפסיקים לעשות רע לאחרים. מתחילים עכשיו לחשוב, נו, מה אני עושה? היום הייתה לי שאלה ממש יפה. אדם בנה בית. לקח פקח בנייה. הבריכה שלו מתוכננת גובה 1.20 מטר, במינימום מקסימום 1.50 מטר. ביום, שבוע שעבר, הלך אותו בחור לראות את הבנייה. הוא בא פעם בשבועיים. יש לו פקח, יש לו מהנדס, יש לו אדריכל. הוא ראה שמשהו נמוך בבריכה, ראה שהבריכה 1.10 מטר, 1.30 מטר. הגובה הכי עמוק 1.30 מטר. נכנס לצער. אמר, בריכת אינטקס יותר גבוהה מהבריכה שלי. התייעץ עם אנשים, מה עושים, מה עושים, מה עושים, אין מה לעשות. אין מה לעשות. או לשבור מחדש ולעשות תכנון מחדש, אין מה לעשות. מי השם? הפקח. אמרו לו, אתה צריך להשים את הפקח. הוא התקשר, שאל אותי, הרב, להשים את הפקח? אמרתי לו, תראה, הפקח מרוויח? הוא אומר, כן, שלם לו. אמרתי לו, נו, ממה שאתה משלם לו, כמה זה הסכום של לשבור ולבנות? אמר לי, אמרו לי, לשבור את הבריכה, לפנות את הבריכה, להתמנה, עוד פעם תשתיות של מים, עוד פעם תשתיות של איש בריכות. כמה? 80,000 שקל. 80,000 שקל, אמר לי. כן, אמרו לי 80,000 שקל. הבריכה כרגע נמצאת במצב של בטון. עוד לא עשו קופינג, לא שום דבר. אמר, טוב, אני אשאר עם 1.30 מטר, זה רצון השם. אמר, לא בגלל שאין לי כסף. אני יכול להגיד לה שזה להפיל על הפקח. אבל הוא מרצם זה שאני אפיל על הפקח הזה עכשיו את זה, ואני אצייר אותו, והוא יצטרך שלם 80,000 שקל. יותר מה שאפילו הוא מרוויח אצלי, לצייר יהודי למה? הוא יצטער, אני אצטער כל החיים ששיניתי את הבריכה. בשביל 20 סנטים, עדיף שהבריכה תהיה ברכה,
מאשר שתהיה ברכה על בלי ברכה. תראה, תראה על מה הוא חשב. אמר, למה? למה אני עכשיו אגיד, הפקח אתה השם? או להאשים את האיש, מישהו אחר, למה? ככה קרה, אם היה אפשר שנות, כמה שקלים הייתי משנה? 80,000? כבד, שישר 1.30 מטר. מצאו לו לזה פתרונות, אמרו לו, לשחק משחק כדור יהיה לך יותר קל, ילדים יותר קטנים יכולים יותר להיכנס, גם לא כיף שהכל גבוה, לא רצה לצייר. זה מה שאומרת הגמרא. במה יהודי נמדד? כוסו כיסו כעסו. בימי שכחך ירושלים תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי. אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. מה זה ירושלים? ירושלים זה חורבן ובנייה. זה חורבות ובנייה. זה להחריב ולבנות. השאלה באיזה צד אתה? אתה רוצה לבנות את ירושלים או להחריב את ירושלים? אתה רוצה להיות אלה שהחריבו אותה? לך תמשיך להחריב בתים, לצייר אנשים, לשחק בלב של הילדות האלה, לשחק בגוף של הילדות האלה ולהחריב אותם, ולעשות עליהם מיקס ולחלל אותם. לחשוב שאתה איזה גבר, שאתה מחליף בחורות כמו גרביים, יהיה חתיכת סמרטוט, יהיה לא גבר. מה שאתה עושה לבנות היום, יעשו מחר לבנות שלך, ויחריבו לך את הבנות שלך, ואיך שאתה משחק בהם היום, ישחקו מחר בבנות שלך, כי כל מה שאתה עושה היום, יחזור אליך מחר. אז אחרי השיעור הזה, לא הרבה אני מבקש, ראשון לציון. תהפכו את עצמכם מאלה שהחריבו, מאלה שמתוך החורבן תתחילו לבנות. תהיו מאלה שמהיום בונים, מפסיקים להחריב. מאלה שיותר לא מאיימים, לא הורסים, לא מוכרים, לא מלווים, לא שופכים, ולא שופכים את, ולא שופכים ל. אלא עושים טוב אחד לשני. אני אחרי השיעור הזה אומר לעצמי, אני בודק את עצמי. אם אני מאלה שמחריבים את ירושלים, או אני מאלה שבונים את ירושלים. אני מאלה של החורבה, או אני מאלה של הבנייה. אני מאלה שרוצה מחר להחריב, או אני מאלה שמחר רוצה לבנות. אני מאלה שמברך בוני ירושלים, וזה הכוונה עליי, או אני מחריב ואומר בוני ירושלים, יש שקרן. אחרי השיעור הזה, תכוונו, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בוני ירושלים. שבעזרת השם נבנה את ירושלים. איך בונים אותה? משקיעים בקודש, מתעסקים בקודש, עושים קודש, מפיצים קודש, גורמים לאחרים להתקדש, מקדשים את עצמנו, בונים לאחרים, מטיבים עם אחרים, ומפסיקים להחריב לאחרים את החיים. כי מי שמחריב הוא מחורבות ירושלים, הוא מאלה שהחריבו את ירושלים. הוא נגד כל העומדים בצמתים. תאמינו לי, יש שניים שעומדים בצמתים. אחד שעומד בצמתים עם בושה, בושה, דמוקרטיה, שהורס וסוגר את המדינה, ויש את השני שלא עומד שם בצמתים, אלא עושה רע אחד לשני פה בינינו, הורס אחד את השני, הוא עושה בושה לאנשים, הוא מבייש אחרים, הוא גורם לנו לא להיות בחופש, אלא כובל אותנו, הורס אותנו, שלא נהיה מאלה, שנהיה מאלה שטובים אחד לשני, מאלה שבונים אחד את השני, ושבעזרת השם אחרי השיעור הזה, אנחנו נהיה מאלה שבונים אחד את השני. אמן. שנזכה לראות את הבנייה. אמן. שנראה את ירושלים בבניינה. אמן. ושבעזרת השם נשמח ונראה בטוב ובנעימים. ובניין עדי עד אמן ואמן במהרה אמן ואמן. אמן. קהל קדוש ראשון לציון, היה לי איתכם היום שיעור חמש. תרתי משמע. מה זה חם? בן פורת יוסף. בן פורת עליים. אני אגיד לכם משהו, אם משהו בטוח לי שיהיה בבית המקדש, זה מזגנים. התחזקנו קצת? כן? יופי, התחזקנו קצת? מי ששמע ויש לו לב יהודי התחזק, מי שלא, כנראה שימשיך בשלו. מקווה שאין הרבה כאלה. שתבח שמו לעד. קהל קדוש, שלושה דברים. אחד, תודה רבה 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 לכל מי שהגיע לשיעור הזה. תודה רבה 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 לכל מי ששמע אותי. תודה לאלון. אלון, איפה אלון? איפה אלון? אלון אליאן, נכון? אלון אליאן. מגיע לך כפיים על זה שבזכותך, בזכות בעלי הבית, ההורים, בזכותכם אני פה. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לבשורות טובות, ישועות ונחמות. אתה אלון צדיק שלי? השם ברך אותך. אלון, השם ייתן. השם של האמא, תגיד לו רפואה שלמה. ענת שונשו, ענת בת אמיליה מרים. השיעור הזה יהיה לרפואת ענת? בת אמיליה מרים. בת אמיליה מרים. איך היה השיעור, אלון? ג'ונגלר. כן? בחיים. כן? כן? איך היה השיעור, אבאלה? ג'ונגלר.
כן, ז'ונגלר זה יעני פיקס. דוס פועה יעני. רגע, מי זאת האימא? לא, היא לא פה. היא לא פה? השם ייתן לה רפואה וחיים. אז זה בית של חברים? אמן. כן, מבעלי הבית זה אתה? ו? דורי. דורי ודורון. הוא השתבח שמולד. איך היה השיעור? איך היה השיעור? כן, איזה כיף לשמוע את זה. אלון, תודה רבה. אז זה הדבר הראשון, נגיד לך תודה רבה בשמי ובשם כל הקהל והצופים בבית. תודה רבה, רבה, רבה. תודה רבה. דבר שני, קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין במספר שניתן כרגע לבית, לבית כנסת, בכל נושא, בכל, לכל מטרה, לכל הקדשה. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני אחזור, 052-977-1033. עוד דבר נוסף, מי שרוצה לדעת מתי אני שוב יהיה בראשון לציון או בסביבה, יש לנו מספר לעדכונים, איפה שאתם גרים, לא משנה איפה, במרחק של רדיוס של 10 קילומטר, תקבלו תמיד עדכון יום לפני או באותו יום שמגיעים לעיר שלכם. המספר לעדכונים, 050-63-222-63. לכו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. ראשון קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות צריך לבחר הרבה עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען תתקוף, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. תן לי.